קוניצ'ווה! היום נעשה סרטון ביקורת על אתר בשם dressgirl.com, מין אתר סיני כזה שאפשר לקנות דברים זולים, אבל גם גיליתי שיש שם דברים גם קוריאנים. ובוא נתחיל. אז הדבר הראשון שנראה לכם זה תיק, שהוא חתלתול, יש לו שני אוזניים כאלה חמודות, ויש לו גם חתלתול פה וכפה חמודה. היה שם בעוד צבעים, אבל אני אישית אוהבת צהוב, ובגלל זה בחרתי אותו. יש לו כיסים לבקבוקים, יש לי פה בקבוק לנסות אם זה ייכנס, עדיין לא בדקתי, רק פתחתי את השקית של המשלוחים. זה נראה סבבה. אוקיי. רואים שזה איכות די זולה לפי הפלסטיקים והידיות והקצה הזה פה, אבל בעיקרון אני ממש אהבתי את הרעיון של החתלתול הקטן והחמוד הזה. וגם ראיתי ביפן כמה בנות לובשות את התיק הזה, אבל בצבע תכלת, גם באתר יש בצבע תכלת, וממש אהבתי את החתלתול הזה, רון גם מתלהב, אנחנו אוהבים חתלתולים, פשוט התלהבנו מהתיק. אז היה שם גם נראה לי ורוד, תכלת ובז'. אז בואו נראה לכם איך נראה בפנים. בפנים יש מין קצת הפרדה כזה, אולי לשים כמה נירות, ויש כיס קטן כזה לשים אולי מפתחות או משהו קטן כזה לזרוק. אני חושבת שאני אשתמש את זה לעבודה, כי זה חמוד, צהוב, זועק, אחלה ללכת לגן ולהגיד יש לי חתלתול במקום תיק. אז בעיקרון הוא נראה סבבה, אני ניסיתי להכניס שני בקבוקים רק להרגיש איך הוא מרגיש על הגב, ובעיקרון הוא נראה סבבה, הוא לא רע בכלל לבינתיים. אם יהיה בעתיד איזה בעיה אני ישר אכתוב עליכם או אשים תמונה באינסטגרם או בפייסבוק, אל תשכחו להירשם, קישורים פה למטה. הדבר הבא שקניתי זה מכנסיים. אז בתמונה המכנסיים נראים ממש יפה, נראה לי זה סגנון מין טיטול כזה שקצת יורד למטה. המכנס הוא 100% כותנה, יש לי פה שרוך מקדימה, שני כיסים, כיסים אמיתיים. אני לפעמים לא אוהבת מכנסיים בלי כיסים, אבל לפעמים זה בסדר, לא מפריע לי. פה יש כיסים מזויפים, אבל יש פה את הדבר הזה פה, וגומיה כזאת על המותניים. המכנס בעקרון די נוח, הוא לא סטרצ'י, זה לא מכנס לא סטרצ'י, אז זה קצת מוריד ממנו. רואים שהוא מכנס זול כזה, כי אני לא צריך להסביר את זה, כי אתם צריכים לבדוק בעצמכם, וכאילו רואים שזה מכנס די זול, אבל בעיקרון היה די נוח, התפירה נראית סבבה, אין יותר מדי חוטים. במכנס גם יש עוד צבעים, היה בצבע שחור מלוטה, בז' חקי כזה וירוק זית, מין זית כזה, משהו כזה. וקניתי גם באתר הזה את החולצה הזאת, היה בה עוד כמה צבעים, נראה לי שחור ו... בז', אני לא זוכרת, אפור אולי? אבל קניתי אותו בלבן. אהבתי את הרעיון שבתמונה הראו ממש שרוכים כאלה גדולים, אבל כשהביאו לי את זה הם התחילו כאילו להתגלגל ולהיות מין טלטלים כאלה, לא ממש אהבתי את זה. וגם זה לא שרוך כמו של נעל שבדרך כלל שמים על סוואצ'רים כאלה, זה כאילו זמש קוראים לזה? בת כזה זמש שכל אבק קטן נדבק עליו. אני דווקא ממש לא אהבתי את הרעיון הזה, אבל בעיקרון ממש אהבתי שיש צרוכים גדולים, יש לו קפיצ'ון ממש נוח, והאיכות של זה דווקא לא רע בכלל, הוא ממש נעים ומאוד מאוד קל על הגוף. זה לא כאילו סוג של סוואצ'ר שהוא כבד, הוא מאוד מאוד קל. ובפנים המילוי, לא ידעתי, זה לא המילוי, זה כאילו החומר הזה, הוא ממש רך רך ונעים, ובעיקרון אהבתי את זה, חוץ מהקטע של הצרוכים. בתמונה כמובן זה נראה אחרת לגמרי, אולי אפילו חברה אחרת. אבל לגבי המידות באתרים האלה, באתר הסיני והאסייתי וקוריאני וגם יפני בעיקרון, הן מידות מאוד מאוד קטנות, הן מידות אסייתיות, אז תשימו לב תמיד בכל נגיד חולצה אתם קונים המכנס, תשימו לב למידות ואל תתעצלו ותמדדו את עצמכם טוב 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 שתדעו את המידה. אני כבר גרה ביפן ואני יודעת את המידות שלי, נגיד אני מדיום פה בארץ זה יכול להיות XP, כאילו אקסטרה סמול ו-P ואולי מידה 34, וזה מדיום ביפן. אז בואו נעבר לדברים הבאים. הדבר הבא זה
צמיד, תמיד רציתי את הצמיד הזה, תמיד אני רואה אותו בכל אתר, לא יודעת איזה, כל הזמן מראים את הצמיד הזה, ואני כל כך רציתי אותו. אני אראה לכם עוד שנייה למה. מי שלא מכיר אותי יודע שאני אוהבת הארי פוטר ואני מתה על זה, אז יש לי צמיד ליד, יש לו את הסניץ', יש לי את הסמל של הארי פוטר, לא הארי פוטר, זה כאילו חלק מהסיפור, וגם יש לי פה ינשוף קטן וחמוד. אני אשים את זה ליד, אני אראה לכם עכשיו איך זה נראה ואיך שזה מרגיש, אם זה נוח בכלל. אז הנה לבשתי אותו, הוא קצת רופף, ובזמן שניסיתי לשים אותו ליד נפל לו השרשרת הקטנה הזאת, אבל בכל מקרה הצלחתי לחבר ככה, אני מקווה שתראו פה, ורואים שזה כאילו ממש מאיכות מאוד מאוד זולה, אבל לא נורא, בעיקרון זה עדיין יושב עליי, אני בינתיים שמחה, אבל לא נראה לי שזה יישאר הצמיד הזה הרבה זמן על היד שלי. אני אהבתי את העיצוב, אני כל הזמן רואה את זה באתרים, יש לי פה את סניץ', כמו שאמרתי, הסמל של האחים הבכורים, אם אני לא טועה ככה קוראים לסמל הזה, ואת הינשופים החמודים האלה, אבל לא נראה לי שהצמיד הזה יישאר הרבה זמן על היד שלי, כי כבר בזמן עכשיו ניסיתי להרכיב את זה על היד ופשוט התפורר ונפל. זה הדבר הבא שקניתי, קניתי בובה של מאחד הדמויות של מיינקראפט, נראה לי קוראים לו אנדרמן, אם אני לא טועה, קצת רועש. או, והנה הוא, הוא מרגיש ממש ממש נעים, אני שמחה שהאיכות שלו לא רעה בכלל, יש לו ידיים כאלה חמודות ארוכות, נראה לי יציב, אמרתי, יאהבו לשחק אותו כי הם אוהבות דברים רחוקים. מה את חושבת, מתי, את אוהבת? את אוהבת אותו? כן? מתיו, איזה ישילה פה, מה את חושבת על הבובה? את אוהבי אותו? מריחה אותו, כן? אולי הם יאהבו קצת לשחק איתו, אבל בעיקרון הוא ממש ממש מרגיש רך ונעים. האיכות שלו נראית סבבה. וקיבלתי בובה חמודה, איזה כיף, אני ממש מתרגשת, תראו את זה. כזה מפחיד. במייקראפט הוא ממש הפחיד אותי. וקניתי עוד בובה של החזרזיר. רגע. הנה, אוי זה חמוד, אוי אוי אוי, הוא כזה מתוק, והוא גם באותה איכות, אני אוהבת את הסוג הבת הזה, לבובות שהן רך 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 וממש פלאפי. הסגנון התפירה נראה סבבה, זה לא כאילו הדפסים, יש בובות עם הדפסים, שאני ממש לא אוהבת, אני אוהבת שממש יש את התפרים על העיניים נגיד, או על האף, לא משנה מה. אז בואו נראה לכם קצת הבובה, ככה היא נראית מקדימה, ככה מאחורה. זה הטוויסיק שלה, רגליים, או גם השקיעו ברגליים פה את התפירה, ממש נחמד, ואין, האיכות סבבה, נהדר, איזה מתוקי, אני ממש אוהבת את השני הבובות האלה, אין, אני חושבת שמכל מה שהזמנתי זה הכי טוב. אוקיי חבר'ה, אני מקווה שנהניתם, תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו לבדוק את תיבת המידע בשביל קישורים לאינסטגרם ולפייסבוק, לרשם שמה לכל מיני תמונות מגניבות על יפן או כמו הדברים האלה, וזהו, טאדה!